מאז פריצת מגפת קורונה, יותר מדי ישראלים מתים מפחד. מתים מפחד להגיע למיון, גם כשהם מרגישים ממש לא טוב. מתים מפחד להגיע לבדיקה בתשטוש או לניתוח בהרדמה כללית. אנחנו באיכילוב מבינים את הפחד, אבל ערוכים יותר מתמיד להעניק לכם את הטיפול הרפואי הטוב ביותר. יצרנו הפרדה מוחלטת לבאים לבית החולים דנה לילדים, כדי שנוכל לבדוק, לטפל ולעקוב אחר היקרים לכם מכל. אנחנו ערוכים בכל מצב להמשיך לבצע הליכים כירורגיים מורכבים והשתלות, כדי שלא תיאלצו לדחות הליכים רפואיים ולסכן את חייכם. הכל כדי שתרגישו בטוחים. התקשרו כוכבית 8801. איכילוב, מרגישים בטוח.